בהרצאה הזו אני רוצה לדבר על הקשר בין המחקר הזה של מיקומים מוצלבים, של זהויות, של קבוצות של, קבוצות של זהות, שהתחיל בישראל בשנות ה-90, והקשר שלו לפעולה, לאקטיביזם, לדרישה, לשינוי חברתי. וחשוב לי לדבר על זה דווקא עכשיו, מכיוון שבתקופה האחרונה המחקרים של אינטרסקשונליטי נמצאים תחת מתקפה, שבעצם הטענה כלפיהם שאותם מחקרי זהות תורמים ומשרתים אינטרסים של המדיניות הנאו-ליברלית. אני רוצה להתייחס לביקורת שמושמעת היום כנגד המחקר הזה. כמו שאמרתי, אותן טענות שהמחקר על זהויות מקדם, תורם למדיניות נאו-ליברלית, לכלכלה נאו-ליברלית, מעקרת יכולת הפעולה הפוליטית. אני אתן דוגמה לאקטיביזם פמיניסטי שלא לוקח בחשבון נשים שהן לא נמנות עם הקבוצות הפריבילגיות, ואני אראה את הבעייתיות שאנחנו חוזרים עוד פעם לדבר רק על מימד אחד, שהוא המגדר, כן? אנחנו רוצים לקדם נשים ולא מסתכלים על הקבוצות השונות. ובסוף אני רוצה לקרוא לאפרמטיב אקשן, לתביעה לפעולה משווה עבור אלה שעד עכשיו נדחקו לשוליים. כי בעצם המחשבה הפמיניסטית והתנועה הפמיניסטית היו כל הזמן בדיאלוג אחד עם השני, פעם זה מקדים, בדרך כלל התנועה מקדימה את המחשבה. אוקיי, אז אני אתחיל בעצם מההתחלה. אז המחקר על אינטרסקשונליטי מתחיל ב... או המושג הזה, מי שטובעת אותו לראשונה היא המשפטנית השחורה קימברלי קרנשו, שהיא הראתה במאמר מ-1989 איך מערכת המשפט האמריקאית לא יכולה לתת מענה לתביעות של נשים שחורות על אפליה במקום העבודה שלהם. כן, הן מגישות תביעה נגד ג'נרל מוטורס ועוד כמה חברות. בית המשפט לא יכול לתת מענה לתביעות שלהם שהן מופלות במקום העבודה כנשים שחורות. בית המשפט יכול לתת מענה לטענות לאפליה או על רקע גזעי או על רקע מגדרי, אבל לא לחפיפה ביניהם. זאת אומרת, מערכת הצדק האמריקאית כשלה בהבנת המציאות הייחודית של נשים שחורות שסובלות בו זמנית מאפליה על רקע גזעי ועל רקע מגדרי. וכדי להתמודד עם המצוקה של בית המשפט שלא יכול להכיר בחפיפה הזו, מציעה קרנשו לבסס את הקטגוריה של נשים שחורות כקטגוריה ייחודית, באמצעות הלמידה של החוויות הייחודיות של נשים שחורות בארצות הברית. כלומר, התיאור של חוויה של נשים שחורות לא נועד כדי לבסס איזושהי זהות שחורה כעומדת בפני עצמה, אלא ככזו שנוצרת במערך חברתי מסוים, בו מצטלבים מגדר, גזע, מעמד, ומייצרים סיכויי חיים משותפים עבור אותם אנשים. זאת אומרת, המחקר של אינטרסקשונליטי הוא דרך להמשיג את היחסים בין מערכות דיכוי מוצלבות שמכוננות זהויות במיקומים חברתיים בתוך היררכיות של כוח ופריבילגיות. Okay? הזהות היא לא קודמת למבנה החברתי, והמטרה של אותם מחקרים של אינטרסקשונליטי היא לתאר את חוויות החיים של אותם אנשים שלא משתייכים לקבוצות ההגמוניות. בישראל בישראל בשנות ה-90 פמיניסטיות מזרחיות ניסו לדבר בכנסים הפמיניסטיים על החוויה שלהן כנשים מזרחיות שמדוכאות על ידי מספר מערכות של דיכוי שהן בלתי נפרדות, המגדר, האתניות, המעמד, ואז הן מואשמו על ידי הפמיניזם הליברלי כמי שמפצלות את התנועה הפמיניסטית ותורמות להחלשת הכוח הפוליטי של התנועה. וכתוצאה מזה שלא הייתה להם אפשרות לקבל ביטוי בתוך התנועה, פרשה קבוצה של נשים מזרחיות והקימה את תנועת אחותי, שזו אחת התנועות היום הכי פעילות. פחות או יותר באותו זמן, כן, במקביל, באקדמיה הישראלית, פמיניסטיות מזרחיות כמו ויקי שירן, זיכרונה לברכה, הנריאט, פנינה, התחילו לכתוב מתוך נקודת המבט של האינטרסקשונליטי על החוויות הייחודיות של נשים מזרחיות, וכיום יש עוד נשים שממשיכות, נשים צעירות, שממשיכות את הדרך הזו.
אז היום יותר ויותר קולות של ביקורת נשמעת כלפי מחקר של שעוסק בזהויות של קבוצות שונות. כמו שאמרתי, הנה אני פה מביאה ציטוט ממאמר שעומד להתפרסם במגמות של אורנה ששון לוי וחן משגב, ואני מודה לחן שנתן לי את את העבודה שלהם שעומדת להתפרסם, okay, שבעצם מבקרים את המחקרים שעוסקים בזהות, מכיוון שהם מעניקים לגיטימציה להתפצלות. הפיצול הזה עוזר מחזק את העמדות הניאו-ליברליות ומחליש את יכולת הפעולה הקולקטיבית. אוקיי? טענות כאלה שמעתי גם בכנס הסוציולוגי לפני כחודש, במושב שהיה סביב הספר של חדווה ישקר, צומת יולי 85, שבעצם טענו שהפוליטיקה של הזהויות הסיטה את הדיון לעבר פוליטיקה של הכרה והזניחה את המאבק, את המאבק להקצאה, לחלוקה מחדש של המשאבים. המושגים האלה, המבחינים בין הכרה, כן, בין הכרה לבין חלוקה, מגיעים בעצם מתוך הבחנה שעשתה הפילוסופית ננסי פרייזר. פרייזר מבחינה בין מאבקים להכרה בשונות, בזהות של האחרים, שאלה מתרחשים בתוך הזירה התרבותית, לבין מאבקים על חלוקה, על שליטה במשאבים שמתרחשים בזירה הכלכלית. אבל במציאות, המציאות היא יותר מורכבת. במציאות יש מצבים שאי הצדק הוא כפול. הוא גם תרבותי הכרתי, והוא גם כלכלי חלוקתי. במקרים של מאבקים גזעיים, ומאבקים מגדריים, אנחנו מדברים על מאבק שהוא מאבק כפול. גם ננסי פרייזר באותו מאמר מפורסם מ-1995 בעצם מודעת לכך שיש יש מצבים, והמצבים האלה של מגדר וגזע, העוול הזה הוא עוול כפול. כמו שאתם רואים, היא אומרת את זה בצורה מפורשת, והיא אומרת, למרות ההשתררויות ההדדיות האלה, אני אמשיך לצרכים אנליטיים להבחין, סליחה, זה בגלל שזה היה אתמול באחד בלילה, להבחין בין עוול כלכלי לעוול חברתי, אוקיי? אז שימו לב, לצרכים אנליטיים. אז זה מאוד יפה פילוסופית, אבל במציאות הדברים האלה עובדים ביחד. אני בעצם מבקשת להראות מה קורה כאשר פמיניסטיות מבקשות לעשות שינוי שמבוסס רק על ציר אחד, כן? כי בעצם מה הם אומרים? הם אומרים, ההתייחסות לזהויות השונות מונעת מאיתנו את האפשרות לפעולה משותפת של כל אנשים כדי לעשות שינוי במצבן של אנשים, כדי זה מונע את האפשרות לקדם נשים, לייצר מדיניות שמקדמת נשים. ואני רוצה לתת דוגמה למדיניות שרוצה לקדם נשים, בסדר, תודה. מדיניות שרוצה לקדם נשים, אבל בסופו של דבר בעצם תורמת רק לקידום של קבוצה אחת ספציפית. ואני רוצה להתייחס למדיניות שהמועצה להשכלה גבוהה החליטה לאמץ בנושא של קידום נשים באקדמיה. אני בכוונה מביאה לכאן דווקא את הדוגמה הזו, כי היא רלוונטית לאנשים שיושבים כאן. המטרה שלי היא לא לנגח, אני חושבת שלדוח הזה יש חשיבות רבה, אבל אם היה נלקח בחשבון גם העניין הזה של הזהויות המרובות, היה אפשר להציע איזושהי הצעה הרבה יותר רחבה שתכלול קבוצות נוספות של נשים. אז הסוגיה הזו של נשים בתוך הקידום של נשים בתוך האקדמיה בעצם התחילה לעלות לסדר היום רק ב-2011 כאשר הקימו את ועדת קרמי, ב-2013 הוקמה ועדת ארנון. המטרה הייתה לבחון את המצב של הנשים בתוך האקדמיה הישראלית ולהציע מדיניות לקידום של נשים. כמו שאמרתי, שתי הוועדות האלה והמסקנות שלהם הם מאוד חשובים, כי הם בעצם מראים לנו, כמו שלימדה אותנו פרופסור דפנה ישראלי, זיכרונה לברכה, ששוויון מגדרי נובע ממאפיינים של מקום העבודה עצמו, ולא כתוצאה ממאפיינים של אנשים פרטיים
שמגיעים לתוך המערכת. זאת אומרת, אי השוויון המגדרי מושרש במבנים ובתהליכים ובפרקטיקות של מקום העבודה, אפילו באקדמיה. כי זה כמובן מנוגד לתפיסה שהאקדמיה היא בעצם מקום שבו אין חסמים להשתלבות, זולת הכישרון והיכולת. אנחנו מדברים על המערכת האקדמית כמערכת מריטוקרטית. אז מושגים כמו שוויון הזדמנויות לנשים ולאינדיבידואלים מקבוצות אתניות שונות נתפסו כלא רלוונטיים לאוניברסיטה. והנה בעצם חושפת ועדת ארנון וועדת קרמי לפניה שיש בעיה שהמערכת האקדמית היא מערכת גברית. אוקיי? אז הנה יש כאן ממצאים מרכזיים. שימו לב, כשאנחנו מדברים על הסגל באוניברסיטאות, נשים מהוות רק 29%, והתופעה החשובה שהן בעצם מזהות אותה, עקומת המספריים, אנחנו רואים שבתארים הראשון, השני והשלישי, נשים בעצם נמצאות במספרים גדולים יותר מאשר נשים, אבל תראו מה קורה כאשר בסיום התואר השלישי, אנשים נכנסים אל תוך המערכת האקדמית בדרגת מרצה בכיר, פרופסור ופרופסור מן המניין. אנחנו מגיעים למצב שרק 16% מהפרופסור מן המניין באוניברסיטאות הן נשים, הן פרופסוריות. אז בעקבות הממצאים הללו, הוועדה מציעה להתמקד בשלושה תחומים, להכווין נשים למחקר אקדמי, תמיכה ביציאה לפוסט-דוקטורט, גיוס נשים לסגל האקדמי הבכיר, הן בעצם מציעות איך להכשיר את ועדות הגיוס, שיקחו בחשבון את העניין המגדרי, את אותם מטיות בלתי מודעות שיש לנו, איך לקדם נשים בתוך הסגל האקדמי הבכיר. אני לא ארחיב, אני רק אקרא לכם בעניין של הכוונת נשים למחקר אקדמי, היעדים העיקריים, זה ציטוט, כן? היעדים העיקריים שהוועדה סימנה, צמצום הפער בין שיעור מסיימות הדוקטורט לבין שיעור הנשים בשלב הפוסט-דוקטורט בכל התחומים, כאשר במיוחד שמדובר ביציאה לחו"ל לצורך כך, וגידול מספר הדוקטורנטיות בתחומי ההנדסה והמדעים המדויקים. עוד סוגיות מפתח שהוועדה יתרה, זה עלייה בשיעור הנשים המגויסות בפועל לסגל האקדמי, כן, אלה המטרות שהוועדה מציבה לעצמה, ולהגדיל משפעותית את מספר הנשים שנמצאות במקצועות ה-STEM, Science, Technology, Engineering ו-Mathematics באוניברסיטאות ובמכללות. אני לא, יש הרבה מה לומר על הדוח, אבל מפאת כן, הזמן. אני רוצה להגיד מה אני חושבת שהיה, מה היה צריך לקחת בחשבון שם, או מה חסר שם, מה, אוקיי? בעצם מערכת ההשכלה הגבוהה בישראל, כמו שאתם יודעים, היא לא מערכת אחידה. יש בה אוניברסיטאות, יש בה מכללות, יש בה אופני העסקה שהם לא אחידים, וזה בכל סוג של מוסד, גם במכללות, גם בתוך האוניברסיטאות, יש אנשים במינוי ומרצים מן החוץ וסגל זוטר. זה אספקט אחד, הדוח מתייחס לאוניברסיטאות. הוא לא מתייחס בכלל למה שקורה במוסדות האחרים. הוא לא מתייחס, אני חושבת שכתבתי את זה, אוקיי? כן. באוניברסיטאות האחוז הנשים בסגל הזוטר עומד על 29%, ובעוד בסגל של האוניברסיטאות 29%, במכללות הוא 39%. אין בדוח נתונים לגבי מספר הנשים שמועסקות בצורות של העסקה פוגענית, כן, כמרצים מן החוץ. כשאנחנו יודעים בעצם, המחקר מלמד אותנו שנשים שהן חברות מקבוצות מיעוט מוצאות את עצמן בדרך כלל במוסדות מהדרג השני. הנושא השני שלא נלקח בחשבון זה שנשים הן לא קטגוריה הומוגנית, זה מה שאני מנסה להגיד, יש קבוצות שונות של נשים, אוקיי? והחסמים שניצבים בפני קבוצות שונות של נשים בדרך להשכלה הגבוהה, נשים שמגיעות מקבוצות מיעוט, משוליים, הם רבים, יש קשיים כלכליים,
שהמשמעות שלהם היא עמוקה בעצם לקריירה, מי שחושבת על קריירה אקדמית, שצריכה במקביל ללימודים, אני מדברת מהתואר הראשון, גם לשלם עבור הלימודים שלה, לפרנס את עצמה בזמן הלימודים, זה לא מישהי שמתקתקת את התארים, היא מתקשה גם לייצר רישות חברתי, שאנחנו יודעים מהמחקר שהוא הכרחי בשביל כן, להמשיך ולהתמיד בלימודים. נשים שמגיעות מאותן קבוצות שהן דור ראשון להשכלה, קבוצות מיעוט, מגיעות עם מוכנות נמוכה יותר לאקדמיה, גם בגלל המערכת המערכת החינוכית שממנה הן מגיעות מהתיכונים בפריפריה, וגם העניין הזה של היעדר מודלים. נשים שמגיעות שהן דור ראשון להשכלה גבוהה, נשים שהן מקבוצות מיעוט, לא רואות את עצמן אוטומטית כמי שראויות לקריירה אקדמית. אוקיי? אם אנחנו נסתכל על הנתונים לגבי הסגל באקדמיה, נתונים שנאספו במחקר בעבודת MA של ישראל בלכר מ-2005, זה מה שיש לנו, אוקיי? אז אפשר לראות שאם אנחנו מסתכלים על נשים מזרחיות, בסך הכל יש לנו 1.7%, ואם אנחנו מסתכל על נשים ערביות, זה פחות מעשירית האחוז, אוקיי? אז כמו שכבר נאמר, את לא יכולה להיות מה שאת בעצם לא זכית לראות. You can't be what you can see. למה אני מביאה את הדוגמה הזו? כי כדי לשמח לדעתי. כי אני חושבת שאפשר אחרת. אוקיי? אני חושבת שאם היו מאמצים את העמדה של האינטרסקשונליטי, היה אפשר להציע פעולה שהיא פעולה משווה. למשל, גיוס פרואקטיבי של נשים מקבוצות מיעוט, נשים שהן דור ראשון להשכלה, אוקיי? אני חושבת שהיו צריכים לחשוב מחדש על הקריטריון של הפוסט-דוקטורט, האם זה הקריטריון, אוקיי? ואני לא ארחיב, כולנו יודעות מה הסיפור של הדוקטור, איך משיגים פוסט-דוקטורט, מה אם אין לך מימון מהבית שאת מגיעה איתו, תודה, אוקיי, אם אין לך הון, איך את מממנת את עצמך בתקופה הזו, על המתחים האלה, מה עושה בן הזוג וכולי. אני רוצה לבקש שיחשבו על קריטריון נוסף, על הקריטריון של הגיל, אוקיי? בדוח יש הרבה מאוד מקום, יש מקום למחשבה, הם חשבו בדוח על נשים שיולדות בתקופה שהן הופכות להיות חברות סגל צעירות, אוקיי? רוב, או נשים שמגיעות, שהן דור ראשון להשכלה, שמגיעות מקבוצות שוליים, ממעמד סוציו-אקונומי נמוך, מסיימות את לימודי הדוקטורט שלהן כשהם כבר גידלו את הילדים. הם לא נשים צעירות. היום יותר ויותר הקריטריון הזה של הגיל, שהוא לא קריטריון פורמלי בוועדות המינויים ובאותן ועדות קליטה, הוא לא קריטריון פורמלי, אבל הוא נמצא שם. וגם בתוך הדוח שלוקח בחשבון בעצם את הכניסה של אישה צעירה לתוך המערכת האקדמית, צעירה בגיל שלה, אוקיי? זה מאוד מאוד בעייתי. צריך לחשוב עוד פעם האם, מה זה עושה כאשר מגדירים את אלה כקריטריונים. את האינטרסקשונליטי בעצם תורמים לשימור של הסדר החברתי, כי אם עוד פעם תחזרו לדוח, תראו מי שיכולה לעמוד בדרישות האלה, לסיים צעירה בסוף שנות ה-20 שלה, אוקיי? זה בהכרח מישהי שמכירה את המערכת, זאת אומרת שזה מישהי שמגיעה כבר ממעמד סוציו-אקונומי מבוסס יותר, היא לא דור ראשון להשכלה. לעתים המלצות למדיניות שמציעות פמיניסטיות יכולות לקדם את הרוח הנאו-ליברלית. אם אנחנו נראה בעצם מה הרעיון הזה של מקצועות הסטם, המקצועות האלה של ההנדסה והטכנולוגיה, ההייטק וכולי, אם לא קידום המחשבה על הפרודוקטיביות, על היצרנות וכולי. ואני בעצם הייתי רוצה לקרוא באופן מפורש לקידום של פעולה משווה עבור נשים שהן לא באות מהקבוצות ההגמוניות, אוקיי?
בשביל זה, כדי לעשות את הדבר הזה, אנחנו צריכים להמשיך ולהתעקש ולבחון בעצם את חוויות החיים של נשים בקבוצות שונות, להתעקש על ההכרה בקטגוריה של נשים מזרחיות כקטגוריה לגיטימית. חבר'ה, עדיין אין לזה, זה עדיין לא באמת לגיטימי כמו שאנחנו היינו רוצות לחשוב. אוקיי, הקטגוריה בכלל של אתניות בישראל היא לא קטגוריה לגיטימית. אני חושבת שכאן יש מקום שאנחנו נדרוש מהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה להתחיל ולספור את הקטגוריה הזו, כי כפי שאתם יודעים, השאלות בסקרי כוח האדם, בסקרים השורפים הם... דקה. הם, השאלות שאנשים נשאלים זה רק על איפה אתה נולדת ואיפה נולד אביך, זה בעצם, בעצם מלמד על כך שהתפיסה היא שאחרי שני דורות אין יותר אתניות, וכאשר אין לנו נתונים התופעה לכאורה לא קיימת, וכדי שאנחנו נוכל להתחיל לדרוש דרישות לתיקון אנחנו חייבים שיהיו בידינו הנתונים הללו. אני אסיים בזה שאני אגיד שבארצות הברית היה ניסיון לבטל את הפרסום של הנתונים של ה-SIT, המבחנים של הכניסה לאוניברסיטאות, על פי הקריטריון של גזע. אוקיי, והיה ויכוח, משמעותי, ובסופו של דבר לא ביטלו. זאת אומרת, אפשרו להמשיך את פרסום הנתונים. מצד אחד היו כמובן את אלה שטענו שזה רק מגביר את התפיסות הסטריאוטיפיות, ומצד שני היו אקטיביסטים שחורים שטענו, אנחנו זקוקים לפרסום הנתונים האלה, כדי שאנחנו נוכל לדרוש את הפעולה המתקנת. ואני אומרת, אני מאמינה שאנחנו צריכים לדעת את הנתונים ולדרוש את המשך האיסוף שלהם, וזו דרישה שלא הייתה בעצם קיימת עד היום. עצרתי. זהו, תודה.